היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון. אז נתחיל בלוק הראשון של מה לבשתי השבוע, שזה הטופ המתוק הזה שנראה ככה, ובעצם יש פה חור בצד וריצ'ראץ' מאחורה שנראה לכם עוד מעט, והג'ינס בויפרנד והסנדלים השחורות, שלא יהיה שום סרטון של מה לבשתי השבוע שלא יופיע כי אני חורשת עליהם. שמתי את התיק הזה של מייקל קורס, תיק בצבע סגול, וזה הטוטל לוק, נראה ככה. אני ממש אוהבת את זה, זה האמת נראה לי כזה לוק מתוק ופשוט, אני מאוד אוהבת שרואים פה את הפס של הבטן, וזהו, זה הלוק, ואני וטל יוצאים עכשיו, אז אנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. היי וברוכים הבאים ללוק של היום. אני ממש ממש אוהבת את הלוק של היום, וואי מיסטרי, תראו. אז הוא ממש פשוט, אבל לא יודעת למה אני ממש נדלקתי עליו. טישרט לבנה, חצאית ג'ינס וחגורה של גוצ'י, ושימו לב לנעליים המושלמות שקניתי בזרוש, 80 שקלים בלבד, והם מקש כזה, שימו לב, תקשיבו, הורסות, הורסות. אימאלה, הם כאילו משדרגות את כל הלוק, אני עם חצאית ג'ינס קצרה, טישרט לבנה, והנעליים האלה, מהממות, שימו לב. זה הלוק. אני ממש אוהבת אותו. לא יודעת מה איתכם. הנעליים. וזה היה מידה אחרונה. ככה ראיתי אותם שכבות שם, מידה אחרונה, מחכה לי. תראו, שמתי שרשרת עם... רגע, אני אראה לכם יותר מקרוב. טל ולירה, למי שלא הבין. שעון, רגע. שמתי שעון של זהב עם כסף. וזהו, זה הלוק. אני ממש אוהבת, מה אתם אומרים? אהבתם? אז אנחנו כבר בלוק השלישי לשבוע, וזה לוק שאני נורא אוהבת, שמלה שחורה. פשוטה, אני נורא אוהבת את הכתפיות הדקות, זה נורא סקסי בעיניי, שגם לא רואים כאילו חזייה, אז רואים רק את הכתפייה הדקה והעצמות פה, אתם יודעים כמה אני אוהבת. שילבתי את זה עם חגורה מנומרת כזו שקניתי בזרה בסייל, בסייל של החורף. אז זה חצאית עם מיני, ושילבתי אותה עם הסנדלים השחורות שלי, שזה לא ייראה יותר מדי. אני יודעת שזה פשוט, אבל החגורה מנומרת עם הרזם הזהב, אז לא רציתי שזה ייראה too much. אז אני אראה לכם את הטוטל לוק במראה. אז זה נראה בעצם ככה, אני מאוד מאוד אוהבת שזה מדגיש את קו המותן, זה מאוד מחמיא. לשים פה איזושהי חגורה או בגד שהוא פה צר ואז מתרחב, לדעתי זה מאוד מחמיא. עם הסנדלים השחורות, זה נראה ממש ככה. זהו, בשיער אסוף, אני אסדר עכשיו את הגולגול כי הוא קצת התפרק לי. מה אתם אומרים? אהבתם? אז הלוק של היום זו הגופייה המתוקה הזאת מאורבניקה. אתם יודעים שאני נורא אוהבת את הגופיות שלהם, הן פשוטות וזולות, וזה בייסיקים שמשדרגים את כל הלוק, ורק שתדעו שגופיות סבא, זה לא ממש סבא, אבל גופיות סבא הולכות עכשיו לחזור לאופנה, אז זה הזמן ללכת להצטייד ככה בכמה גופיות. שילבתי את זה עם המכנסון הזה של H&M, גם נקנה העונה, מכנסון בצבע בז'. שמתי שרשרת ארוכה מתחת לשרשרת הקבועה שלי, זו השרשרת, וזה הלוק.
אני אוהבת את מה שיצא, פשוט לא מתאמץ. אני הולכת לרופא, אז אני לא צריכה משהו מוגזם. אז זה הלוק. מה אתם אומרים? תקשיבו, הנעליים האלה, אני אגיד בפעם העשירית, כי כל כך הרבה שואלים אותי ואני מבינה למה, כי זונה על מה זה מוצלחת באמת, אבל קניתי אותם באיטליה בחנות של עבודת יד. זה לא חברה או משהו כזה, אני עצמי מצטערת שלא קניתי כאלה גם חומות. אז באמת, כאילו זה לא של חברה כלשהי, אז צר לי, אני לא, כאילו אין לי איך לעזור, אבל אם אתם נוסעים לאיטליה, אז בטוח יש שם, כאילו יש שם הרבה חנויות כאלה של אור וסנדלים, אז תחפשו טיפ מי שטסה. אני הייתי באזור פירנצה, איפה שמצאתי את זה, אז זהו, באמת תחפשו. מי שלא, אם אני אראה נעל בסגנון אני אכתוב לכם, אני אגיד לכם, כי אני לא מפסיקה לקבל על זה הודעות גם באינסטגרם, גם בתגובות פה. אז כן, זה מאיטליה. זהו, אז זה הלוק להיום, ואני אלך לי לרופא ואנחנו ניפגש מחר בלוק של מחר. היי, אז היום השיער נראה זוועה, באמת הוא לא מסתדר לי, אבל אני חייבת לצאת רגע לסידור קטן, יום שישי, אז אני צריכה לסיים עם זה. אז שמתי טישרט שחורה פשוטה, ג'ינס שאני ממש אוהבת, הוא ממש מגניב עם הריצ'רט של זה, מזרה, ואת הנעליים מאלדו. הנעליים האלה. זהו, המשקפי שמש של חברה איטלקית, נדמה לי, ודיברו, לא ממש מוכרת, קניתי אותה לפני שנתיים באתונה. זהו, אז הלוק נראה ככה, מצטערת על הבלגן במיטה. באמת זה השרשראות ששמתי היום.